שלום לכולם, מה שלומכם? שנה טובה, כאן עדי פז עם התחזית האנרגטית השבועית מההדרכות הגבוהות, מסר מתוקשר ואנרגטי שעוזר למקד אתכם בשבוע הקרוב. ומי שלא מכיר, נעים מאוד, שמי עדי פז, אני מורה רוחנית, עוזרת ביצירת מציאות, ביצירה של שפע וזרימה בחיים בקלות. והיום בתחזית האנרגטית, אז באמת חשוב ככה להזכיר שאנחנו ממש ככה בזמנים מאוד מאוד חשובים בשנה. אנחנו לקראת שני שערים שעוד נותרו, כבר עברנו בכמה שערים, אנחנו עכשיו עוברים דרך יום כיפור ודרך שמחת תורה, שזה שני שערים מאוד משמעותיים שדרכם אנחנו פשוט יכולים להתפתח. ולכן מאוד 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 חשוב לשים לב עם איזה דברים אנחנו מתעסקים באותם ימים, איזה מחשבות מעסיקות אותנו, איזה קונפליקטים, איזה עניינים לא מניחים את שלוותנו בזמנים האלה. הם קשורים להתפתחות ולשינויים ולישן שאנחנו רוצים לשחרר כדי לעבור בשער משודרגים. אז זה ככה בכללי, בהסתכלות הכללית. אני כן חייבת לומר שאני מרגישה שהאנרגיה המאוד קשה ואינטנסיבית קצת שקטה, אבל אנחנו כן יכולים לחוות אותה עדיין, עוד את האפקטים של מה שעברנו. שני דברים חשובים במהלך השבוע הקרוב יעזרו לנו באמת ככה לצלוח את השבוע בצורה שהיא הרבה יותר נעימה וזורמת. והאחד זה הנושא של חיבור והקשבה פנימה, ממש לראות איך אפשר לאפשר כמה שיותר הקשבה, כמה שיותר חיבור. דיברו איתנו בשבועות הקודמים טיפה להיעט, וממש לראות איך אפשר לעצור רגע, איך אפשר אולי לעשות מדיטציות או כל מיני פעולות, אפילו ריצה, כל מיני פעולות שיעזרו לנו לקבל את הבהירות ולהתחבר פנימה. ואפרופו בהירות, הזמן הזה באמת יכול להרגיש מאוד מבלבל, מאוד חדש לאחרים, בלי אולי כיוון, וזה חלק מהאנרגיה החדשה שמבקשת שבעצם נסמוך ככה על עצמנו ועל הדרך, גם מבלי שאנחנו יודעים רגע לאן מתכווננים. ועם זאת היא מבקשת מאיתנו סבלנות. סבלנות זה הדבר השני שאני רוצה לשים עליו דגש. סבלנות, כי אנחנו רוצים שדברים חדשים יקרו, שהחדש כבר יבוא, שאני אדע לאיזה כיוון. סבלנות באופן כללי לתהליך שאני עוברת, לדרך שאני צריכה לעבור, לכל מה שאני רוצה שכבר יקרה. סבלנות זה מילת המפתח בזמן הזה, כי דברים, מה שנקרא, מתהווים עבורנו, אבל אולי אנחנו עוד לא רואים אותם, ולכן זה יכול טיפה לתסכל. ואנחנו הרי אוהבים ודאות, אבל ודאות זה הדבר האחרון שיש בתקופה הזאת. ולכן כל מה שאנחנו יכולים כרגע באמת לעשות זה להיכנס פנימה, להתחבר כמה שיותר, כי התשובות שאנחנו נקבל מבפנים, האמון הזה, הלסמוך הזה, כשאני מקשיבה פנימה, יכול ממש ממש לעזור. וכמובן גם הסבלנות. אז זה השבוע שהולך להיות. כמובן, תוסיפו לזה את כל הסליחות והעניינים הרגילים שאנחנו מתעסקים בהם בתקופה הזאת. וזהו, רק להתמסר כמה שיותר למה שהמציאות מזמנת, זה המסר שלי. כאמור, המציאות תמיד, תמיד, תמיד מיטיבה איתי ואיתכם. אז שיהיה לנו שבוע מעולה, שנה נפלאה, ואנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא בתחזית האנרגטית השבועית. להתראות. ביי ביי.